Hum bum hayo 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 bum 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 hayo bum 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 hum bum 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 hayo bum bum bum. סוף של המאמר אשרי אדם עוז רווח בעמוד 109 למטה. והנה להיות שתורה ומצוות נתלבשו בדברים הגשמיים צריכים לבררם. עיקר התפקיד שלנו הוא לברר בירורים, שאפשר לברר גם בדברי הרשות, בכל דרכי חדיו. אבל עיקר הבירור זה כאשר יש סיוע של אור ישר מלמעלה, שזה תורה ומצוות, שהם נתלבשו בדברים הגשמיים, צריכים לבררם ולהעלות את הניצוצות, ניצוצות הטוב שנפלו בדברים הגשמיים, ולהעלותם לשושם הקדום, שטוב זה למד מתיקון. זאת אומרת, מה שזה נפל למטה, הרבה הרבה למטה מתיקון. אבל על ידי העבודה שלנו מעלים את זה לשורש. ובירור זה הוא בשני אופנים. או בדרך מלמטה למעלה, וגם בדרך מלמעלה למטה, בהמשכת אור עליון. זה מה שאמרנו, שעיקר התורה המצוות זה שיש סיוע של המשכת אור עליון כדי לעשות את הבירור. וממילא מתברר הגשמי, על ידי העבודה שלנו, יחד עם האור העליון, אם זה בדרך שמלמעלה למטה, אז הגשמי מתברר. ועל זה כתוב הפסוק שלנו, של דיבור המתחיל, אשרי אדם עוז דובך, דעבודתו בבירור דברים הגשמיים היא על ידי התורה, שעוז זה תורה. אין עוז אל התורה. אז הוא מברר את הדברים הגשמיים באמצעות העוז של התורה וקיום המצוות. כמו שהזמנו את זה בעריכות, זה נקרא אכילה או שתייה ברוכניוס. שהאכילה זה לימוד תורה, והשתייה זה קיום מצוות. וכל אחד יש לו מעלה, אבל האכילה, לימוד תורה, זה ממשיך מהמקיף דחיה, שזה המקיף הקרוב, שגם נקרא מקיף דחוכמה, היות שחיה זה חוכמה. ואילו קיום מצוות בפועל, עם קבלת עול מלכות שמיים, זה ממשיך מהמקיף דיחידה. אז ממשיך דווקא בתוך חיצוניות האיברים, היות שנעוץ אופן בתחילתן. אז צריך האכילה או שתייה הרוכנים, שעל ידי זה פועל הבירור בדברים הגשים, על ידי המשכת אור עליון. של התורה והמצוות. וזהו מסילות בלבבם. מזה שאשרי אדם עוז רווח, אז נעשה מסילות בלבבם. אמרנו רמש שהוא לא כותב את זה, אבל מסילות, אם רק נחבר את הסמך למד של מסילות זה צדיק. ואז המילה מסילות זה מצוות. זה שווה מצוות. זה מתחלט במילה מצוות. כלומר, המצוות זה בלבבם, זה חודר לו בפנימיות הלב. המסילות של התורה, שזה בעצם זה קיום המצוות. אבל עכשיו הוא נותן לכל הדבר הזה פירוש חדש, שזה לא היה עד כאן בכלל. זה רק על פי מה שהוא שאל בתחילת המאמר, למה אשרי אדם עוז רווח זה לשון יחיד, ומסילות בלבבם זה כבר לשון רבים. זה הוא שאל את זה בהתחלה ולא ענה, לא התייחס לזה בכלל. הוא הסביר הרבה דברים אחרים. הסביר שלושה פירושים בפסוק. אבל הקושיה הראשונה הוא לא התייחס. עכשיו הוא סוגר את המאמר ומתרץ את הקושיה הזאת ומתרץ את זה בצורה מיוחדת, כאילו חדשנית.
ותאמרנו שאין כאן בהמשך כל כך העניין שיזכה שעושה צדיק, שזה מאוד מתאים בהשכוח הפרוטי, שעכשיו אנחנו יוצאים מיגימו תעמוס. אז דווקא כאן, במאמר הזה, ועל הפסוק הזה, אשרי אדם עוז ובח, אז הוא בצורה הכי חזקה, מכניס את העניין של אחד בדרו, שבכל דור יש אחד שהוא הצדיק של הדור, וצריך לקבל ממנו. ולמה? בגלל שהוא אמר את המאמר הזה בכף מר חשבן, שאבא שלו מילי פי דלת שנים, כלומר זה יום הולדת של אבא שלו. לכן הוא מסיים את המאמר עם דגש על הצדיק, על ההתקשלות הצדיק. והנה מה שכתוב עכשיו, שהוא כותב משהו שבכלל לא כתב את זה קודם. דיני מה שכתוב, אשרי אדם עוז ובח, בדרך כלל, את הביטוי הזה, שזה בלשון יחיד, קי על נשמה כללית. זאת אומרת, יש אדם אחד, כמו שאומרים שאדם זה, ראשי תיבות, אדם דוד משיח, שזה האדם הראשון, שהוא כולל את כל שלושת השורשים הכלליים, אדם ודוד משיח. אז יש אדם שהוא בעצם נשמה כללית, שהוא מנהיג הדור. את האדם הזה הוא המנהיג של הדור. כמאמר, אותו אדם הוא, אם כי שאדם זה ראשי תיבות אדם דוד משיח, אבל אדם שהוא מנהיג הדור הוא בחינת משה רבינו. כמאמר, התפשטות עד משה בכל דרך. משה לא פסיק טעמה בגביו. אז יש בכל דור ודור משה רבינו ממש. וזהו עוז לא ובח, שאותו אדם המיוחד, המשה רבינו שבדור, עליו נאמר עוז לא ובח. דיזוז התקשטותו, אומרת, כמו שאנחנו צריכים להיות מקושרים לצדיק, אז גם הוא מקושר. את ההתקשטות זה מתחיל ממנו, שהוא מתקשר ומקושר בח. מה זה בח? זה שני דברים ביחד, שזה בעצם היינו הך, בגלל שאורייתא בקודשא בלי חכוד אחד ממש. אז התקשרותו הוא בח, בעצמתך ממש, על ידי בח, שזה שהם כף בית אותיות התורה. הצדיק התורה, משה רבינו, שהוא נותן את התורה, זכרו תורת משה אבתי, אז הוא מקושר לעצמות השם דרך הכף בית התוואן דאורייתא. אז עוז לא בח. הנה הם פועלים, אותם מנהיגי הדור, שבכל דור ודור יש את המשה רבינו של הדור. אז אותו משה רבינו פועל להדריך את אנשי הדור, להורותם את הדרך בלימוד התורה ובקיום המצוות אשר יחו בה. וזהו הסוף של הפסוק שבלשון רבים, מסילות בלבבם, זאת אומרת שכל אנשי הדור מקבלים מהאוזובה, מהאדם, אשרי אדם אוזובך, מקבלים את המסילות בלבבם, שזה הדרך איך לעבוד את השם. אז גם משמע, וזה חידוש של החסידות, שהדרך איך עובדים את השם, זה בכל דור זה מיוחד. לכן צריך משה רבינו שבדור, לא מספיק הדור הקודם. וגם לא מספיק השולחן ערוך לפי זה. צריך מישהו חי, שכמובן שהוא לא זז מהשולחן ערוך, אבל כללות עניין עבודת השם, הוא מלמד את הדור, ובלעדיו לא ידעו איך עובדים את השם, עם כל השולחן ערוך ועם כל הספרים, לא יודעים איך עובדים את השם. אותו אחד, הוא מורה לדור את הדרך, והוא נותן לדור את המסילות, המסילות בלבבם. שהם הדרכים, אז המסילות, הם הדרכים והמסילות שהם קובעים את המנהיג של הדור, המשה רבינו קובע בתוך הלב של האורחים בעקבותיהם, שזה החסידים. ולכן בתחילה הוא אומר לשון יחיד, עכשיו זה בא לתרץ את הקושיה הראשונה ששואל, למה זה מתחיל לשון יחיד? אשרי אדם אשר עוז לא בח, כלומר שהצדיק בעצמו אומרים עליו אשרי, שהוא מאושר. גם אשרי לשון רשע, שהוא
כת איתקן ריש דעם איתקן כולם. אז מתחיל אשרי, אשרי אדם אשר עוז זובח, שהוא האדם, האדם היחידי, הנשמה הכללית, התפשטות את משה, והוא הפועל מסילות בלבבם של כל אנשי הדור, שזה לשון רבים, לרבים הולכים בעקבותיו, בעבודת השם, בלימוד התורה ובקיום המצוות, כמו שהוא מורה להם. שעל ידי זה הם מבררים את הדברים הגשמיים, שזה תכלית הכוונה, לברר. אז כנראה שגם כן בכל דור ודור יש דרכים מיוחדות איך עושים את הבירורים. משהו זה צריך את ההתקשרות למנהיג, שהוא בעצמו מקושר לעצמות, דרך הקף בתאותיות של התורה. שעל ידי זה מבררים את הדברים הגשמיים ופועלים ועושים מכון לשבטו יתברך. ועל ידי זה מתקשרים בקשר אמיץ, ועל ידי עבודת הבירורים, שזה לפי, גם לפי ההוראות שלו, אז ככל שעושים את זה בפועל, אז עוד יותר מתקשרים בקשר אמיץ בנשמת הצדיק. קודם מקבלים מהצדיק את הדרך, את המסילות בלבבם. וכאשר עושים את זה, וגם במסילות נפש, שמתקשרים, על ידי זה מתקשרים בקשר אמיץ בנשמת הצדיק, כאילו בסוף מה מרוויחים בסוף? ליהנות מאור קדושתו. בהתחלה מקבלים את הדרך ממנו, בסוף זוכים ליהנות מאור הקדושה שלו, שמעורר, וזה גם כן ברוחניות וגם כן בגשמיות, שמעורר רחמי שמיים להתברך בעבודתם. הוא מסיים להיות מקושר לצדיק, שהוא מתכוון כאן לאבא שלו בדור ההוא. אז ככה זוכים לכל הברכות בגשמיות וברוחניות, שמעורר שהצדיק מעורר רחמי שמיים להתברך בעבודתם, להיות כלים טובים לברכת הוויה. הם עסקו בעבודת הבירורים לפי ההוראות שלו, והוא מעורר רחמי שמיים שכולם יתברכו בעבודתם, להיות כלים טובים לברכת השם. ברכת השם הכוונה גם ברוחניות וגם בגשמיות. אז עד כאן זה המאמר הקודם, אשרי אדם עוז זובח. עכשיו נתחיל את המאמר הבא, שבהמשך, המאמר הבא בעצם הוא הסוף של הסדרה הראשונה של המאמרים של ההמשך הזה. אחר כך צריך לקפוץ, כמו הרבה פעמים אצל הרבי, אז הוא אמר את ההמשך עד מקום מסוים בחומש פרשית, בדרך כלל עד חיי שרה כמו כאן. אחר כך זה כבר לא ההמשך, זה מאמרים בודדים. אבל בהמשך, כשמגיעים כבר לחג שבועות, אז הוא חוזר להמשך. אז אחרי המאמר הזה, כדי להמשיך את ההמשך כאן, צריך לקפוץ לחג שבועות. אז זה ממשיך. אם כן, זה כבר סיום מסוים מה שעכשיו אנחנו מתחילים. שמה הנושא של פרשת חיי שרה? זה השידוך, הזיווג בין יצחק אבינו ורבקה אמנו. כמו שארתור רבי כותב בסוף הליקוטי תורה, זה עיקר היחוד של מאובן בעולם. ודווקא הסיווג הזה מסופר עליו וכתוב עליו בפרטיות, ואפילו התורה חוזרת פעמיים על הזיווג הזה, שזה כללות כל התורה כולה. עכשיו, מי שזכה להיות השטחן כאן בשליחות אברהם אבינו, השליח הנאמן זה אליעזר עבד אברהם, שהוא כל כך בטל למשלח, שאפילו השם שלו לא מוזכר אפילו פעם אחת, רק הוא אומר עבד אברהם אנוכי, שאני עבד אברהם. ואנחנו מכירים אותו כבר מקודם, שקוראים לו אליעזר. וכאן בסיפור הזה הוא יוצא בעצמו כנען, כתוב, ויוצא מכלל לבור, שאלו כנען, והוא נכנס לכלל לבור, רק הוא מתחלק, ממשיך להתגלגל הלאה, יוסף, יהושע, כל מיני צדיקים, בניהו, עד שהוא מגיע למשיח, אליעזר.
אליעזר זה משהו מיוחד מאוד. גם למשה רבינו יש בן בשם אליעזר, שם האחד אליעזר. יש גם רבי אליעזר הגדול, הרבי של רבי עקיבא. אז כל העניין של אליעזר זה נושא מאוד מאוד גדול בכתבי אריזה. בכל אופן, השידוך הזה, שזה הכלל הגדול של כל התורה כולה, זה נפעל על ידי אליעזר, עבד אברהם. אומרים שאליעזר זה ראשי תיבות, עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה. אני מחכה. עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה. אני מחכה. מהגילוי של העתיד הזה, של תחיית המתים. זה הראשי תיבות של אליעזר. אז כתוב ככה, ויהי הוא תרם כילן לדבר. מי זה הוא? זה אליעזר. אחרי שהוא ביקש מהשם, שהשם יגלה לו את האישה המתאימה ליצחק אבינו, שהיא גומלת חסד, היא ראויה להיכנס לבית אברהם אבינו. אז כתוב, ויהי הוא תרם כילן לדבר, עוד לפני שהוא גמר לדבר את הבקשה, את התפילה שלו. והנה רבקה יוצאת. הוא פעם נענה שרבקה אמנו יוצאת. מאיפה היא יוצאת? כתוב בזוהר שהיא יוצאת מן הקליפות. מבית אביה, שזה בעצם זה עמקי הקליפות. אבל היא יוצאת. והנה רבקה יוצאת. מקדר שכמה. זה המשך הפסוק. מקדר שכמה, ואחר כך המשך הפסוק הבא. ותרד העינה ותמלא קדר בתעל. ואמרו רזל במדרש רבו, בבראשית, תני, רשבי, מאמר של רבי שמעון בר יוחאי, שלושה הם שנענו במענה פיהם. יש שלושה צדיקים גדולים שנענו מיד שביקשו. מי הם? אליעזר עבדו של אברהם, משה ושלמה. אם כן כבר יש לו חברים טובים לאליעזר. משה רבינו ושלמה המלך. Good company. יש שלושה. אליעזר, איך יודעים שאליעזר נענה במענה פיו? שכתוב הפסוק שלנו, והיא הוא תרם כדא לדבר. והנה רבקה יוצאת. משה, מה זה משה? אז גם בהשכחה פרטית, פסוק של מה שקראנו בשבת, בפרשת קורח, דכתיב, והיא כחלותו לדבר את כל הדברים האלה, אחרי שמשה גמר לדבר את כל מה שהוא אמר, שאמר, ותיבקע האדמה אשר תחתיהם, ובלע את קורח ואת כל עדתו. אז זה משה רבינו, שהוא רק קילה לדבר, ומיד זה נפעל, הבקשה שלו, האמירה שלו. ומה לגבי שלמה המלך? הכתיב בדברי הימים, בחנוכת בית המקדש, שהוא התפלל תפילה ארוכה שם, וכחלות שלמה להתפלל אל השם, והאש ירדה מן השמיים. ברגע שהוא קילה לדבר, להתפלל אל השם, אז ירדה אש מן השמיים, על גבי המזבח. אז אם כן... על עניין של סינכרון, כן. סינכרוניסטי, כן, זה כן, זה סינכרון, זה כאילו השכחה פרטית. כאן זה כאילו שבזכותם, זה לא רק השכחה של מקיף, יש לשלושה אלה יש איזו זכות מאוד מיוחדת, שהם זכו שברגע שדיברו, אז מיד זה נפעל. חזר שזה סינכרון, אבל זה כאילו זה זכות, זה לא רק השכחה, יותר מזה. אז יש לנו אברהם ומשה ושלמה. ניתן להם סימן. מה ראשי תיבות שלהם? לא אברהם, אליעזר. אליעזר, משה, שלמה. רואים שהראשי תיבות שלהם זה אמש.
שזה כבר אומר דורשני, כלומר שזה כלל גדול בקבלה שגים לימות אמש מספר יצירה, זה אוויר מים אש. עכשיו, משה רבינו זה מתאים מים, בגלל שמין המים השיטיו, הוא נולד על מים. כתוב שלכם באמת הוא מתחיל עם מם, שזה מים. אבל שלמה המלך, זה בפירוש כאן, מה שהוא ביקש זה אש, וזה מה שירד מן השמיים, על המזבח. צריך לומר שאביתו, עם השיתוף שהוא עשה כאן, הזיווג זה בחינת אוויר. עכשיו, יש מעלה, כמו שתכף יסביר לנו, יש מעלה באליה, זה יותר ממה שהוא שלמה. מה זה אמש בספירות? זה כתר, חוכמה, בינה, זה כאחד. אז אם זה באמת מכוון כנגד אמש, זה על ראשי תיבות שלהם, אז על ידר כאן הוא בכתר. משה ושלמה הם חוכמה ובינה, שזה גם מתאים. משה ושלמה זה פרימיין, זה גם אותן אותיות, שלמה זה למשה. גם כתוב ששלמה שווה ציפורה, האיש את משה. משה ושלמה זה הולך ביחד. יש פה אליעזר שהוא למעלה מהם. זה יסביר את המעלה המיוחדת שיש באליעזר כאן. בכל אופן, יש עוד כל מיני רמזים, אז זה רמז מאוד בולט ומובהק. שהם ראשי תיבות אמש. ובנזר הקודש יש פעילות של המדרש, שנקרא נזר הקודש. אז הוא אומר שבפעילות הזה מדייק, אשר אם היות שכולם נענו במענה פיהם, כולם מיד שהתבדלו נענו את הבקשה שלהם. מכל מקום יש יתרון באליעזר לגבי משה ושלמה. מה היתרון? שהם נענו כחלותם לדבר, היינו כשגמרו תפילתם. ואילו אליעזר נענה תרם שקילה לדבר. על אליעזר כתוב, היו תרם קילה לדבר. זה עוד לפני שהוא גמר את התפילה, הוא כבר נענה. מה שיש משהו באליעזר, שהקיום הבקשה, זה נמשך עוד יותר מהר, ועוד יותר ממקום גבוה, מאשר משה ושלמה. זה בדיוק מתאים לכך שזה כתר, ואילו משה ושלמה זה חוכמה ובינה. כאילו הם, מה כתוב עליהם? על משה רבנו כתוב, היא כחלותו לדבר, לא תרם, כחלותו, כאשר הוא קילה לדבר. ועל שלמה כתוב, הוא כחלות שלמה להתפלל, שהוא גמר להתפלל. אז על שניהם כתוב פעילו שזה כאשר גמרו, כאילו באותו רגע שגמרו. אבל על העזר, אפילו לפני שהוא גמר, תרם. תרם קילה לדבר, והנה כבר רבקה יוצאת. אז עד כאן זה, כאילו זה מה שכותב הפירוש הזה, נזר הקודש, וכנראה הוא לא מתרץ משהו יותר מזה, הוא רק שם לב שיש פה מעלה באליעזר יותר משניהם, שאצלו זה תרם. עכשיו ממשיך הרבי, והרבי אומר ולכאורה אינו מובן. איך שייך לומר שתפילת אליעזר פעלה יותר מתפילת משה, עבד השם? הרי מי גדול כמו משה רבנו? זה עבד השם. איך אפשר לומר שאליעזר כאן זה יותר ממשה רבנו? אשר פנים אל פנים ופנים בפנים, יש שתי בחינות. פנים אל פנים ופנים בפנים, דיבר השם עם אחר. בשתי הבחינות האלה יש דווקא את משה רבנו. פנים אל פנים, פנים בפנים, דיבר השם עמו. שמעלות נשגבות ממאוד, וגם שלמה המלך תכתיב בי, והשם נתן חוכמה לשלמה, שהחוכמה זה, הוא החכם מכל אדם, יותר לכאורה מאליעזר. אפילו לגבי משה רבנו זה לא פשוט, מבחנת עצם החוכמה, משה זה יותר גדול בנבואה. לגבי חוכמה, עיקר החוכמה זה שלמה המלך. נכון, זה מה שאנחנו מתפללים, שאנחנו נזכה להיות כמו אליעזר. בדיוק, זה בדיוק העניין, שיש עניין של תרם יקרו. זה כאילו זה להיות כמו אליעזר, לא להיות כמו משה ושלמה.
אז השם, אז אם כן, איך אפשר לומר שאליעזר יותר גדול ממשה ושלמה? לפי פשט אליעזר, כמה שהוא יצא מכלל ארור ונכנס לכלל ברוך, אבל גוי עדיין. ולכן אברהם אבינו לא הסכים, גם אחרי כן הוא לא הסכים להתחתן איתו, הוא רצה להתחתן, להיות השפר של יצחק. זה לא שייך. ומשה ושלמה הם שיא היהודים. אז איך זה יכול להיות שאליעזר כאן זה יותר גדול ממשה ושלמה? עוד מעלה לגבי שלמה, חוץ מזה שהוא החכם מכל אדם, שלמה המלך, והיה דור ט"ו לאברהם. את מי אברהם אבינו הוא הדור ה-15. ובזמני דבזימני קיים שיער באשלמותה, שדור ה-15 זה כמו יום ה-15 של החודש, שאז הלבנה במילואה. אז בכלל הוא גם מצד עצמו החכם מכל אדם, גם מצד הדור שלו, הדור שלו זה הדור הכי נעלה. זה הדור של שיער באשלמותה. ועוד דבר לגבי שלמה המלך, שהשם קרא לו ידידיה, נתן לו שם מיוחד, חוץ משלמה, שהוא ידיד השם, שמו, שהוא ידיד השם. אז איך זה יכול להיות? הנה משה ושלמה נענו רק אחר שגמרו את תפילתם. ואילו אליעזר עבד אברהם נענה עוד טרם שקילה לדבר. אז כל זה קושיה. וצריך להבין מהו כללות, עניין, מה שנענו במענה פיהם. מה זה העניין הזה? שבן אדם הוא מיד נענה, שהוא רק מדבר. ועוד, יש עוד דיוק כאן שמדייק, מפני מה מחלק הכתוב בין אליעזר ומשה דכתיב בהם עניין הדיבור. על אליעזר כתוב טרם קילה לדבר, ועל משה כתוב היא ככלותו לדבר. על שניהם כתוב המילה לדבר. ואילו על שלמה המלך כתוב להתפלל. והיא הוא טרם קילה לדבר והיא ככלותו לדבר, ובשלמה כתיב תפילה וככלות שלמה להתפלל. באמת כמו שאמרנו קודם, אצל שלמה המלך יש שם תפילה ממש גדולה, תפילה בעריכות. בכל אופן זה דיוק. למה אצל שני הראשונים זה דיבור ואצל שלמה זה תפילה? עכשיו זה גם מחזק מה שאמרנו הרגע, ששלמה זה מצד אמא, מצד האש, בגלל שתפילה זה עבודה שבלב, זה בחינת בינה, בינה ליבה. אז לשון תפילה זה דווקא מתאים לשין של אמש, שזה בינה. ואילו דיבור זה יכול להיות חוכמה, וגם שחוכמה זה היוד של שם השם, שזה דבר השם, וגם הקוצור של יוד. דיבור זה כאן גם אליעזר הכתר, וגם משה החוכמה. אבל אצל שלמה זה כבר לשון תפילה, להתפלל. והנה בכללות העניין, מה שנענו במענה פיהם, הוא הוראה על מהירות ההמשכה. שההמשכה זה נעשה מהר מאוד. שיש על זה פסוק, עד מהירה ירוץ דברו. הנמשכת על ידי התפילה. והיינו מהירות מילוי הבקשה שמבקש המתפלל. המתפלל מבקש משהו. ויש לו כנראה הרבה זכות שמיד ששומעים את הבקשה שלו, אז מיד זה רץ לענות לו. דיני כללות עניין התפילה הוא יהי רצון. להתפלל זה לבקש רצון. אשר יומשך רצון חדש למעלות בקשת המתפלל. במה שתהיה, אם בברכת חונן הדעת, או התעוררות תשובה, או רפואה, או ברכת השנים, הכל זה להמשיך רצון. רצון זה לשון לרוץ. אז אם זוכים להמשיך רצון, אז עד מהירה ירוץ דברו. יש פה גם גמטי מאוד יפה. כמה שווה אליעזר, משה, שלמה. יש פה שלושה שהמדרש דן בהם. כמה הם ביחד? אליעזר, משה, שלמה.
כמה? אלף, כמה? משה, רק משה שלמה זה כמו משה ציפורה, אמרנו. שלמה זה תזע אישה שלו. זה שווה 720, כתוב. אליעזר זה 318. אז זה כבר 1038. שלושתם זה 1038. עכשיו, זה לא חייב להתחלק בשלוש, אבל זה כן מתחלק בשלוש. נחלק את זה בשלוש. מה הממוצע שלהם, של אליעזר, משה, שלמה? רצון. כאילו, יש משהו בשלישייה הזאת שהם מהווים איזו התעצמות עם הרצון, שהם יכולים לעורר יהי רצון, לעורר את הרצון של השם כמו שכתוב, כמו שכותב כאן. עכשיו זה נאמר הפסוק, עד מהירה ירוץ דברו. עכשיו רצון בעצם זה משה עם הכולל. אז אף הפי שהכי גדול כאן זה אליעזר, אבל הממוצע שלהם זה קרוב מאוד למשה, זה אחד יותר ממשה. את רצון זה שמו. זה משה עם הכולל עבורה. שוב, הממוצע שלהם זה רצון, רצון, רצון. אליעזר, משה, שלמה. מה שכותב כאן. אשר יומשך רצון חדש למעלות בקשת המתפלל, במה שתהיה. אמנם באופן מילוי הבקשה, הרי יש בזה שני אופנים. עכשיו הוא מתחיל להסביר דבר חדש על פי פסוק. אפשר שהדבר יומשך בדרך הרגיל, כמו בגזירת תענית, שרוצים שירד גשם, אין גשם, יש בצורת. אז גוזרים, אם הרבה זמן מתפלדים ולא יורד גשם, אז גוזרים בשלב מסוים תענית על הציבור, על ירידת גשמים. אז זה לא עד מהירה ירוץ דברו, זה צריך לעשות פעולות. וכולי היי ואולי, שהשם ישמע את הבקשות שלנו, בסוף ירחם עלינו וייתן לגשם, אבל זה לא מיד, תכף מיד ממש. אפילו חוני המעגל, שיש לו זכות עצום, אז גם כן היה צריך להתעסקות, דאג עוגה והתפלל. אחר כך זה ירד יותר מדי ופחות מדי, עד שזה הגיע לאיזון הנכון. אז היו כמה שלבים. ואז היה נענה, אז זה לא בדיוק עד מהירה ירוץ דברו בשלמות. ויש עוד אחד, רב יהודה, הנה רק כשחלץ נעלו כבר נתמלא בקשות. אצלו זה כן היה, זה כן היה עד מהירה. רק הוא חלץ הנעל שלו ומיד נתמלא בקשתו שירד קשר. גם דוד המלך. כן. וגם רבי חייא ובניו, כשירדו לפני הטיבה, הנה כשאמרו משיב הרוח, נשיב זיקה. רק אמרו משיב הרוח וכבר נשיב זיקה. וזוהי מהירת הפעולה. זאת אומרת, אלו יש מהירת הפעולה. אז הוא אמר שיש דרך הרגיל שזה לא מהירת הפעולה, שזה כמו גזירת תענית וכו'. אחר כך הוא אמר, גם חוני המעגל, זה לא לגמרי מהירת הפעולה, זה יותר, כאילו יש פה הרבה דרגות. עד שמגיעים לרבי יהודה שזה כן מיד, ורבי חייא שזה כן מיד, רבי חייא ובניו. אז הוא אומר שזה, בזה נסיים, הוא מביא על זה פסוק, פסוק שאנחנו אומרים תכף בתפילה שחרית. כתוב, השולח אמרתו ארץ עד מהירה ירוץ ולא. אז תמיד את הסוף של הפסוק מפרשים את זה לענייננו, זה כולנו מכירים וגם אמרנו את זה כבר, שמי שזוכה למהירות ההשפעה, הרבה פעמים זה נדרש על ברכת כהנים, שברכת כהנים זה בא ממקום הכי גבוה ולכן זה רץ מהר, בא מהקטע, מפנימיות הקטע. אבל לא תמיד כתוב שההתחלה של אותו פסוק זה האופן השני, האופן הרגיל, האופן הטבעי. שהשולח עם לתו ארץ זה שפע שיורד לאט לאט. וגם לא בטוח אפילו שזה יגיע עד הסוף, עד היד שלו, כמו שיסביר. אז יש אופן אחד של המשכה שזה נקרא השולח עם לתו ארץ.
יש אופן שני של המשכה, שזה נקרא עד מהירה ירוץ צווארו. אז כל אלה, אליעזר ומשה ושלמה, אז הם זכו לעד מהירה ירוץ צווארו, והכי שזכה זה אליעזר, שהיא טרם קהילה לדבר. כל אלה יש לנו את המילה קהילה, אבל יותר תוכן, למה נגיד אליהו לא מוזכר? אליהו? בכרמל. בסדר, השאלה אם כתוב על הלשון הזה. זה לא כתוב. יותר תוכן זה אותו. אז אמרנו גם שיש עוד כמה שזכו לזה. כנראה שקודם כל, אם יש פה מבנה, אז דווקא רוצים לדרוש את השלישייה הזאת. ומה שמחבר את השלישייה הזאת זה באמת המילה הזאת קהילה. שמיד... אבל לקרוא פה, משה בזכות עצמו ושלמה בזכות עצמו, אז אליעזר זה לא בזכות עצמו, בזכות אברהם. בזכות אברהם, נכון. כלומר, למרות שאנחנו אומרים אליעזר וכל הרבה. נכון, לכן המדרש אפילו כותב את זה, אליעזר עבדו של אברהם, עבד אברהם. בכל אופן, הוא זכה להיות השליח הנאמן, שלוחו של אדם כמו אותו. ירוחות מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. Ivan hebe sami, Ivan hebe sami.